ואם יש לכם עדיין אבא חי, תעריכו אותו, באר יעקב. כי לצערי את האבא הזה שלא מעריכים, מעריכים שמאבדים. אל תהיו מאלה שמאבדים אותם, ואז מעריכים אותם. אני רוצה להגיד לכם משהו, עוד דבר קטן לסיום. נכון, יכול להיות שיש לכם אבא לא מושלם. יכול להיות שיש לכם אבא לא הכי טוב בעולם, בסדר? אבל אני מבקש מכולכם פה דבר אחד. לא כולם זכו בדור הזה לאבא הכי טוב בעולם, או אבא מושלם, נכון. אבל אני רוצה שתחשבו רגע לפני שהוא מזדקן, או מחר, הולך לישון ולא מתעורר. כי אין לדעת מה מצפה לנו עוד רגע. במיוחד בדור שלנו, שאנשים פה נעלמים כמו זבובים, במיוחד מדום לב. אתם לא יודעים מתי יגיע הרגע שאבא או אמא לא יהיו כאן. אני מבקש לכם מהלב שלי, תכבדו אותם, תבקרו אותם, תעשו להם כבוד, תסמכו אותם. אם אפשר לשרת אותם, תשרתו אותם. אם אפשר לטפל בהם, טפלו בהם. תעריכו אותם. במיוחד אם יש לכם אבא טוב ומושלם. אל תעזבו לעולם, כי יום אחד תתעוררו ויהיה מאוחר שהם לא יהיו כאן. ואז זה חיים שלמים של צער, שלא ניצלנו את הזמן איתם. כי לצערי כולם מצטערים, רק אחרי שמאבדים. ואפשר לאבד את זה כל רגע. החיים לא בטוחים, המוות כן. אל תצערו אותם. תכבדו אותם. אם אבא שלך מבקש משהו, תעשה לו באהבה. גם הוא עשה בשבילך. אם מחר הם מזדקנים, אל תזרוק אותו לבית אבות, יא מטונף. יא רשע. יא לווה רשע ולא משלם. הוא הגיע לזקנה. אל תשכח לעולם שמצא הגמרא שלא מצא הבדל בין תינוק לזקן. מה זה צריך? זה צריך. תינוק צריך טיטולים. גם זקן. תינוק צריך שיאכילו אותו, גם זקן. תינוק צריך שידברו איתו, גם זקן. תינוק צריך שיקלחו אותו, גם זקן. תינוק צריך שיוציאו אותו מדי פעם, גם זקן. תינוק צריך שיקחו אותו לקופת חולים לבדיקות, גם זקן. תינוק צריך שידאגו לו, גם זקן. תינוק צריך שירימו אותו שהוא נופל, גם זקן. ואותנו בתור תינוקות ותינוקים לא זרקו ההורים. שלא נהיה כפויי טובה, נזרוק אותם לפיליפינים ואוקראינים ובתי אבות ששם מקים אותם בזמן שהם שמרו עלינו ילדים. אוי ואבוי אם נולד לכם בן, ואני אגיד את זה כל שיעור על אבא, ולא יישב סנדק אבא שלך. אוי ואבוי למתונף שיושיב את הסנדק את הרב שלו ולא את אבא שלו. שמעתם מה אני אומר? ויקפצו לי כל מי שחושב אחרת. וילכו להזזל כל מי שחושב אחרת. וישלמו על זה ביוקר כל מי שחושב אחרת. כי יש אחד בעולם, שאם אני צריך הלוואה הוא ייתן לי, ואם אני צריך הלוואה הוא ייתן לי, ואם צריך לתת לי למכור את החיים הוא יעשה בשבילי. והוא אחד שהזיע, הוא אחד שחי, הוא אחד שמוכן למות למעני, זה לא הרב שלי. זה אבא שלי. ואם אבא שלך ביום הכי שמח יושב עצוב בזמן שהרב שלך גאוותן שמח, אתה מנובל ומתונף, ואני לא חוזר בי. ואם מישהו נפגע, שתי מים קרים. יש רק אחד ראוי לשמח אותו, זה אבא שלי, לפני כולם בעולם. אוי ואבוי אם לא נחשוב ככה. ואתם יודעים מה אני שמח? שבשיעורים שלי לומדים את זה, כי פה לומדים תורה. ושלומדים תורה, לומדים שאבא שווה אלוקים. לא רונן אמר את זה. גמרא בקידושין, שלושה שותפים לאדם, אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. לא כתוב הרב שלך ולא כתוב משה רבנו ובסלי, כתוב אביך ואמך, לפני כולם בעולם הזה. אפילו באבן שלי אני שמתי אותם, כיבוד הורים באבן בינינו, כל היתר זה ביניכם באבן השנייה. גם את זה לא אני כתבתי.